שלום, שמי רביד רונן, וכמו כולם, האירועים שקרו לכולנו ב7 באוקטובר תפסו אותי בהפתעה, בהלם ובכעס גדול. הסיפורים הם רבים מדי, והאכזריות של האויב היא בלתי נתפסת, ולכן החלטתי שאני רוצה לתת לכמה שיותר אנשים לספר את סיפורם של יקירם או את סיפורם האישי. איתי נמצאת גלית, ששרדה את מסיבת הנובה. שלום גלית, מה שלומך? אני בסדר, תודה. תספרי לנו על ה7 באוקטובר שלך, איך הוא היה נראה? 7 באוקטובר שלי זה היה פעם ראשונה שלי שהגעתי לפתוח בפסטיבל דוכן של הבגדים שאני מעצבת, בהתרגשות ענקית. הגענו, סידרנו את המקום, הכל היה בווייב מטורף, כיפי לחלוטין. בנות נכנסו לדוכן שלי, קנו, ובדיוק אחרי שהבנות קנו, זה היה בסביבות 6:20, 6:30 כזה, התחיל כל הטילים. אני הסתכלתי לשמיים, זה היה נראה לי כמו איזשהו כוכב נופל, זה היה נראה משהו נחמד, כי עדיין המוזיקה הייתה און, אז לרגע לא חשבנו שזה טילים. וברגע המשטרה לקחה את המיקרופון והתחילה לצעוק שהמסיבה נגמרה, וכולם להשתטח על הרצפה, לשים ידיים על הראש. אז אנחנו כמובן נשכבנו בדוכן עצמו, הנחנו ידיים על הראש וחיכינו לראות מה מתגלגל, ואז שוב התחילו להסביר שיש צבע אדום ואנחנו צריכים להתפנות מהמקום. הגיעו שוטרים לאזור של הדוכנים והתחילו לצעוק עלינו להתפנות. אז הסתכלתי על בעלי ופשוט אמרתי, אוקיי, בוא ניקח מה שאפשר לקחת מהדוכן ונלך לכיוון הרכב. ושוב ושוב רונדלים של שוטרים שרק דוחקים בנו לצאת החוצה או ללכת למרחב מוגן, ואנחנו רואים את כל הילדים רצים פתאום החוצה בבהלה. אתם מצליחים להבין מה קורה באותם הרגעים? באותם רגעים הבנו שיש טילים, אנחנו שומעים את הצבע אדום, וזה היה די מחריד. ופתאום כל השמיים התמלאו כזה ברקטות, ואמרנו, אוקיי, יאללה, הביתה, מתקפלים. לקחנו את מה שיכולנו לקחת אני והוא בידיים, הגענו לרכב, ואז זה עוד שיקול של מה, לעלות לרכב, אבל טילים, הרי אמורים להיות בחוץ, לא להיות ברכב. והגענו לאיזושהי מסקנה, אני ובעלי, שפשוט נצא. הרמתי טלפון לידי טוב של הבת שלי, אמרתי לו שאנחנו יוצאים כרגע. הוא אמר לו, אנחנו נשארים, אנחנו נחכה שהפקק בשטח ובכל הכביש יירגע. באמת נאמנו בפקק, וכזה, את יודעת, באיזה מומנט כזה של וואו, זה היה רעיון אולי לא כל כך טוב לצאת עכשיו בפקק הזה, כי אם טיל נופל על הרכבים, אז אנחנו במקום לא טוב. כן. אבל המשכנו, כי היינו כבר בתוך הפקק. הגענו לכביש 232. עמד שם שוטר וכיוון את התנועה. אמר לנו לפנות ימינה לכיוון עזה, למערב, כדי שלא יהיה פקק לכיוון צפון. וכך נסענו, עשינו פרסה בצומת הראשונה. פחדתם? לא, אנחנו יודעים שיש כיפת ברזל, ובאמת שום דבר לא נפל, לא שמענו נפילות, שמענו את היירוטים, אז פחות היה היסטרי. וברגע שאחרי הפרסה הגענו לכיוון השוטר, שוב, לחצות לכיוון צפון, ואז הגיעו רכבים מכיוון צפון והתחילו לצעוק, אל תיסעו, יש מחבלים בצומת רעים. וירו במישהי ותיזהרו. נעמדנו ועשינו שוב פעם פרסה והחלטנו לנסוע לצד השני, כאילו לצד מערב. התחלנו לנסוע לכיוון מערב, ושם את יודעת כל הברדק של הרכבים, כולם באותו סנריו שלנו. ופתאום מגיעים עוד רכבים עם ילדים ואומרים לנו לא לנסוע לשם כי יש מחבלים. ואז באותו רגע התחיל כאוס כזה ופחד של what the fuck. מפה מחבלים, מצד שני מחבלים, אין לנו לאן לנסוע. אין לנו אפשרות גם לרדת לשטח. ושוב פעם עשינו פרסה והגענו שוב לאותו מקום שהשוטר עמד בו, שכיוון אותנו.
והשוטרים פשוט ביקשו מאיתנו לפנות את הכביש, כדי שיהיה מעבר ולחנות בצד הדרך. ולרדת מהמכוניות. הכננו בצד הדרך, ירדנו מהמכוניות. ופשוט לשכב בצד הדרך, זה מה שהם אמרו לנו לעשות, כי מבחינת הטילים אנחנו אמורים פשוט לשכב ולשים ידיים על הראש. ירדנו, הורדנו איתנו מים, הורדנו איתנו קצת שתייה, כי לא ידענו לאן, לרכב אין לנו לאן לנסוע, אין לנו לאן להגיע. ירדנו, נשכבתי בצד הדרך, יש כזה תעלה כזאת, אז נשכבנו שם. בזמן שבעלי עלה מעל הדיונה כזה להסתכל מה קורה, כי אנחנו שומעים את היריות. שמבחינתנו הירי הוא גם יכול להיות של הצבא שלנו נגדם, אנחנו לא ראינו את זה פיזית עדיין. ואמרנו, אוקיי, כאילו בסדר, בוא נחכה פה, הצבא ישתלט על כל העניינים, הכל בסדר, המשטרה אומרת לנו להישאר פה, הכל טוב. ופתאום אנחנו מבינים שזה לא כזה, כי כולם מתחילים לרוץ לכיוון השטח. ואני שומעת את השוטר צועק, תרוצו לשטח. אז פשוט לקחנו את עצמנו והתחלנו לרוץ לשטח, לכיוון השטח. וזה השטח החרוש, כאילו אנחנו רצים לכיוון השטח, ובעלי אומר לי, אין מצב, אני לא רץ פה, לא יקרה, אני לא רץ פה. אז וראינו איזה שיח, והיו שם כמה ילדים, כאילו ילד אחד מתחת לשיח, כולו רועד. 3 חבר'ה שמרגיעים חבר שלהם גם כן באזור הזה. אז פשוט אמרתי להם, אתם רוצים מים? הבאתי להם מים, הבאתי לילד גם כן מים, באתי אליו, גם ליטפתי אותו, אמרתי לו, יהיה בסדר, כי הוא היה כולו מתנשף, תנשום עמוק, יהיה בסדר, יהיה טוב. אנחנו יוצאים מפה, הכל טוב, הצבא פה, הכל טוב, כאילו כזה. כי גם זה מה שחשבתי בראש, שהצבא שלנו פה, אנחנו לא לבד. יש מי ששומר עלינו. יש מי ששומר עלינו, בואי, אנחנו בגזרה הכי חמה של הארץ, יש מי ששומר עלינו. ואז הגיע חבר שלו, אסף את הילד הזה, וגם 3 הילדים ששכבו שם פשוט קמו, כולם התחילו לצרוח, אנחנו עפים מפה, אנחנו עפים מפה. ואני ובעלי כאילו בשיח. ואנחנו מסתכלים, פתאום ראינו שפתחו מעבר בשטח, אז אמרתי לבעלי, לך תביא את הרכב, יש לנו רכב שטח, אנחנו בשיח הזה לא נשארים, אין מצב. באמת הוא רץ לרכב להביא אותו. ופתאום אני מוצאת את עצמי לבד בשטח, והבנתי שזה, לא, אני לא רוצה להישאר פה לבד, אז רצתי אחריו כאילו לכיוון הרכב. הגענו לרכב, התחלנו לנסוע לכיוון צפון, ואז לרדת מזרחה בשטח. אז אני פותחת את החלון, אני שואלת את השוטר, לאן לנסוע, כאילו? אז הוא אומר, ומה קורה, כאילו, איפה הצבא? אז הוא אומר, אנחנו בשעה 7 בבוקר, הודענו לצבא, הם יודעים, הם בדרך. אמרתי, אוקיי, אני מסתכלת לשמיים, אני אומרת, לפחות שיהיה איזשהו מסוק, שיעזור לנו, שנרגיש איזושהי תחושה של ביטחון. שום דבר וכלום, ופשוט התחלנו לנסוע אחרי כל השיירה של הרכבים שהייתה בשטח, והבנו שאנחנו רק מגיעים למצב של פקק, ואז הסתכלנו אחד על השני, אני ובעלי, ופשוט, יש לנו רכב שטח, שים 4x4, אוף בתוך השטח החרוש, הכל בסדר. וכך היה, הוא התחיל לנסוע בתוך השטח החרוש, ואז ילדים התחילו לרוץ לכיווננו ולשאול אותנו אם אפשר לעלות לרכב. העלינו אותם לרכב, עצרנו, הם עלו. תוך כדי נסיעה כאילו הצטרפו עוד ילדים, ואז פשוט נסענו קדימה לכיוון מזרח, בידיעה שאנחנו צריכים להגיע למחנה רעים, ואין לי ווייז בטלפון. והבן שלי גם כל רגע מארצות הברית מתקשר בפייסטיים לראות מה איתי. ואני אומרת לו, רגע, תן לנו להתאפס, להבין לאן אנחנו נוסעים. זה ילדים שהתחברו בצד הדרך? זה לא, ילדים שיצאו מהרכבים והתחילו לברוח כאילו אחרינו. וכי הם הבינו שהם נכנסים לפקק, אז הם לא רצו להישאר בפקק, הם העדיפו לעלות על רכב שנוסע. כן. באותו רגע בעלי פשוט עשה, כזה עלה על איזה גבעה והסתובב כזה לראות את המצב, תמונת מצב, מה קורה. ואז גם צילמתי כאילו את הקטע הזה, שפתאום הגיעו, המחבלים הגיעו מאזור מצפון בשטח, ופשוט התחילו לראות בכל הילדים שיוצאים מהרכבים. ואז את רואה את התמונה הזאת, ואני אומרת, what the fuck, ואיפה הצבא? ואני מסתכלת למעלה, ואין כלום. וכל הילדים שיצאנו ברכב התחילו לצרוח,
תיסע לכיוון מחנה רעים, אמרנו אין ווייז. אז אומרים אוקיי, יש לנו ווייז, סע פה שמאלה. ואז בדיוק הוא באמת לקח שמאלה, כאילו התחיל לנסוע שמאלה, והוא קולט שהוא נכנס לתוך פרדס. לא מתאים, הוא עם רכב גדול, הוא עם דודג' רם, רכב ענק. ברגע שיתקילו אותנו, כי אנחנו יודעים שהם גם יבואו ממערב, הם מגיעים ממערב, אנחנו שומעים את הירי, וכבר מצפון הם כבר יורים עלינו, אז אין מצב, הוא פשוט עצר את הרכב, בכל הצעקות של הילדים, שתיסע. והוא פשוט פתח את הדלת ואמר להם, אני צריך רגע של שקט. מי שרוצה יכול לרדת מהרכב, מי שרוצה שישאר איתנו. אני פשוט צריך לחשוב לאן אני נוסע. הוא נכנס לרכב, הוא, את יודעת, חושב כמה שניות, ואני התחלתי בפאניקה לצרוח, יורים עלינו, סע כבר, כאילו סע. אז הוא לקח רוורס בחזרה לתוך המחבלים, לתוך הירי, ופשוט לקח, בהחלטה שלו הייתה לנסוע מזרח, לכיוון השמש, לאזור הפתוח, לשדות הפתוחים, והתחיל לנסוע. תוך כדי שאנחנו נוסעים, אנחנו פגשנו בדרך עוד ג'יפ שחור, שגם העמיס מלא ילדים בתוכו, ועוד רכב i30, שביקש מאיתנו בבקשה, כאילו נעצרנו כזה לידם, תוך כדי שהילדים צורכים, סעו, כאילו, כי הם רואים את הכל מאחור, אנחנו כבר עם הפנים לכיוון מזרח, הם רואים את כל מה שקורה שם מאחור. ואז ה-i30 ביקש מאיתנו, בבקשה, בואו ניסע ביחד, כדי שבמידה ויהיה לי פאנצ'ר או משהו, זה שטח, אני אוכל לקפוץ לכם לרכב. אמרנו, אין שום בעיה, סע אחרינו. אנחנו נוסעים בשטח, בתחושה שלי זה היה 10 דקות, אבל זה היה איזה 40-50 דקות שאנחנו בשטח. ואז הגענו לאיזה פיצול, אנחנו רואים רכב לבן עם איש מחוץ לרכב, בעלי שוב עוצר, והוא אומר, לאן אני נוסע? אז אמרתי, תסע לשם, אבל אם זה מחבל, אז אמרתי לו, זה לא מעניין, כאילו תדרוס אותו, יש לך רכב גדול, תדרוס אותו. ואז נסענו לכיוון באמת במהירות, פתאום קלטנו שזה קצין עם 2 פלאפלים, שמסתבר שזה אחד שעמד שם ועזר לכל כך הרבה אנשים. ושאלנו אותו לאן לנסוע, אז אין לנו ווייז, אין לנו כלום, לא יודעים, אנחנו לא מכירים את האזור הזה בכלל. אז הוא אמר לנו פשוט לנסוע ישר, ואז כשנגיע לכביש לקחת ימינה לכיוון נתיבות. וכך היה, הגענו לכביש, לקחנו ימינה, ואז ראינו שם מחסום של משטרה. ובמחסום של המשטרה השוטרים התחילו לצרוח עלינו, איך אנחנו נוסעים, יש מחבלים, איך אתם ככה עם הילדים, אתם חשופים. עכשיו אני אומרת, התחלתי לצעוק עליו בכל האמוציות, כאילו, מה לעזאזל, אנחנו בורחים מהמחבלים כרגע. אנחנו מחפשים מקום לנסוע אליו, לאן לנסוע. בכל ה-40 דקות שאתם נוסעים, אתם שומעים עדיין יריות כל הזמן? אנחנו רואים את כל הטילים, היריות התרחקו מאיתנו, כאילו, אנחנו לא היינו בטווח הירי. הצלחתם לברוח כבר מהמחבלים? אנחנו הצלחנו לברוח מהמחבלים. מה שכן, הבנתי שגם בנתיבות היו מחבלים, כן? אבל אנחנו לא הבנו את גודל האירוע בכלל. תוך כדי נסיעה, אנחנו רק כיוונו אותנו למשטרה בנתיבות. אנחנו נסענו למשטרה בנתיבות, לוקחים ימינה לתוך נתיבות. עכשיו אנחנו נראים כמו מחבלים. אנחנו עם טנדר לבן ומלא ילדים מאחורה. פתאום אנחנו רואים קבוצה של שוטרים שפורקים מהרכב שלהם ותופסים עמדה עלינו, כי הם חשבו שאנחנו מחבלים. הילדים התחילו לצרוח בהיסטריה, אנחנו יהודים, ובעלי פשוט נתן גז כדי לברוח משם, כדי שמספיק אחד שיורה, כולם מתחילים לירות עלינו. הגענו לתחנת המשטרה, ושם נתנו לנו מים, נתנו לנו שתייה, הם היו מקסימים, הם היו מבועלים לגמרי. ואז הבנו שאנחנו צריכים להישאר שם, כי יש מחבלים בתוך נתיבות. וזה on and off, להיכנס לממ"ד, לצאת מהממ"ד, עד שנתנו לנו את האוקיי לנסוע הביתה, שזה היה בסביבות 5 בערב. ובאיזו שעה הגעתם לנתיבות? הגענו ב-11. אז אם משעה 7 יצאנו מאזור המסיבה, התברברנו בשטח באמת הרבה זמן, שעבורנו זה היה נראה כאילו רגעים, כן. והגענו רק ב-11, 11 וחצי לתחנת המשטרה, ושם היינו באזור בטוח.
וב-5 כשיצאנו הביתה זה כבר לעלות על כביש 6 ממזרח, ובאמת המוח שלנו עבד כל כך באוטומט, שאנחנו גם בזמן שהיינו במשטרה לא הבנו מה הולך, לא הבנו מה קורה. אנחנו על אוטומט, אנחנו בלי טלפונים. ופשוט ברגע שהגענו הביתה ועליתי הביתה, הבנתי כאילו מה עבר עליי. ועדיין אני לא יודעת מה גודל האירוע, כן? רק מה עבר עלינו. מתחיל ליפול האסימון. והאסימון נופל ואת מתחילה, התחלתי לבכות בכי כזה, כאילו, שלא הבנתי, הוא הגיע והוא פשוט חיבק אותי בעלי, ואני רק מתפרקת לחתיכות בבכי, ורוצה רק מקלחת ולישון, ושהיום הזה יהיה מאחוריי. הצלחת להירדם? הצלחתי להירדם, היינו כל כך מותשים, שלא חשבנו על כלום. בבוקר שקמנו והבנו מה קרה שם, ומה קורה שם עדיין, היינו בשוק. זה פשוט, זה נטרל אותנו לחלוטין. המוד של ההישרדות כבר עבר, ואנחנו היינו במצב של אפתים, כעס, אמוציות, בכי. וזהו, עד היום אנחנו מטופלים, אנחנו לא מצליחים לחזור לשגרה, אני לא מצליחה לעבוד. תקשיבי, אחד הדברים שלי זה העיצובים שלי, זה כאילו כל כך מתקשר לפסטיבלים, לטוב הזה, והם פגעו לנו בקודש הקודשים שלנו. הם פגעו לנו בקודש הקודשים. עכשיו, בואי, אני שנים כבר בקהילה של הטרנס. אנחנו אוהבים לצאת ולהתפרק, זה המקום הכי מאושר, הכי מלא אהבה, החברים הכי טובים שלנו. ספגנו כל כך הרבה אבדות, כל כך הרבה חברים שמתו לנו. אם זה החברה הכי טובה של הבת שלי, קרין, ואם זה חבר טוב מאוד שלנו, אילן, ועוד ועוד, השמות לא, זה לא נגמר. אז היום אנחנו מנסים עם טיפולים פסיכולוגיים, עם מטפלים של NLP, עם מה אני לוקחת הכל, אני רוצה לחזור לחיים. אני רוצה לחזור פשוט הביתה לעצמי. זה הכל, זה המטרה שלי, ואני מחכה ליום הזה שיגיע. אני בטוחה שהוא יגיע. אמן, אמן. הוא יגיע, זה ייקח קצת זמן, אני מבינה, אני כל הזמן אומרת, אני מנסה לדחוק בעצמי, כן, להגיע לזה. זה לא פשוט, אבל... זה תהליך. תהליך. הצלחתם לשמור על קשר עם הילדים שהצלחתם להציל? כן, הילדים האלה נסיכים, פשוט נסיכים. אנחנו בכל הזדמנות שאנחנו הולכים למפגש בכוכב הים של נובה, אנחנו מתראים איתם. ושבת האחרונה אני עשיתי אצלי מפגש בבית שלהם, עם ההורים שלהם. וואו. ואנחנו פשוט משפחה אחת גדולה הפכנו להיות מתוך... זה 14 ילדים ואנחנו שהצלחנו להציל. ואנחנו משפחה, אנחנו זהו, קשורים בדם, לגמרי. עברתם חוויה כל כך מטלטלת ביחד. כן. זה באמת מטורף. ואני בטוחה שזה מדהים שהצלחתם ליצור לעצמכם אזור שהוא רק שלכם, שהוא בטח עוזר לכם קצת לנסות להקל את מה שהיה שם. סליחה, זה בדיוק העניין מי שאנחנו יכולים לתקשר איתו זה מי שמבין אותנו. זה בדיוק העניין, ומי שהיה איתנו, ומי שהיה שם בכלל, הוא מבין את החוויה הזאת, הוא מבין את הרגש, הוא מבין את הכאב. אני לא מזלזלת באנשים שישבו בבית, והם גם בטראומה. ברור. כל המדינה שלנו בטראומה. אבל פשוט יותר קל לי להיות עם אנשים שחוו את זה, שמבינים אותי, שאני לא צריכה את הרחמים, אני לא צריכה את האמפתיה הזו, אני לא צריכה את קומי, תתחילי, תעבדי, תעשי. לא, אני צריכה את האנשים האלה שמבינים שאנחנו עכשיו מנסים רק לנשום, להחזיר את עצמנו לעצמנו. הכל יגיע אחר כך, הכל יגיע אחר כך, וזה בסדר, ואנחנו שופטים אחד את השני. זה המקום שלכן זה מאוד קל לנו להיות איתם. אז אני מאוד שמחה שבאמת יש לכם אחד את השנייה.
שאתם מצליחים להבין קצת אחד את השנייה ולעזור לעצמכם. ואני מאחלת לך שתצליחי לחזור לנשום כמה שיותר מהר. תודה. ולעשות את היצירות המדהימות שלך ולחזור לחיים. תודה, לגמרי, לגמרי. תודה רבה. תודה שסיפרת את הסיפור שלך. זה נס, באמת. תודה ממי. תודה רבה.